לפתיחת המחצית השנייה, חילופים. שתי הקבוצות. בקפריסין. נותן מספר 6, אנדרו מריוס. נותן מספר 15, חריסטוס. ובמבחרת ישראל יש לנו חילוף מרובה. יוצאים, מספר 2, יונתן לוי, 7, ים כהן, 13, מנור סלמון, ו-19, חי בריבו. נכנסים, סמך הלילה, אנס מחמיד, יער גונפינגל, יער גופן. Thank you.
Eichhorn, hoch! אנחנו נמצאים בדקה 52 בזכות נבחרת ישראל בראש השער מספר 10, ענת פחמי. Come on.
56 יש לנו חילוף שופטים בנבחרת ישראל, רוצים מספר 6, סייגליין, מספר 11, אלמוג אילון, מחליפים אותם, עמית מלכה מספר 9, ואיתי טאקו מספר 14. הלילה, פה לרגל, הלילה, פה לרגל, איך זה?
עמית! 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 יופי, יופי, ילד, יופי! אנס, אנס! סוגרים עם זאת, היא נותנת את השאר, עם זאת! הימין! הימין סוגר את למטה, כמו אני הולך את למעלה, בואו, יאללה! במכללת ישראל יוצא מספר 4 מסך התפקים אחת מספר 17 דורי הלכי Vamos, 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 vam
tako, to kadima, tako, zeo, to kadima. Bravo Ali, bravo Ali. Danilo, vidi u pirege na rege, Danila. Na kao, imu je odseti šajer. Znači mi. La causa, la causa, la causa, la causa.
Thank you.
מה שנמצאים בדקה ה-78, חילוף נוסף בנבחרת השלוקים, בצד 19, אורפוס נכנס מספר. אלי אלפטרוס! אלי אלפטרוס! אלי אלפטרוס! אלי אלפטרוס! אלי Thank you.
Yeah.
2-0 in favor of Israel. End of the game, Israel 2, Cyprus 0.